עמיקה, שוק פורים, שירת הנשים. נכנסים לתקציב וכולם עלינו מסתכלים, כל כפן יודע, עמיקה מוכר פה את חיים. גם אני אומרת, עמיקה עושים פה את הכל, רוצים לעשות את הקיצור, נחשון גנבו את המיקרול. אף אחד לא פספס את השוק הזה, מי שלא בא יתבאס ויבכה על זה. אתם לא מבינים מה עומד להיות לכם השוק הכי שווה שראיתם בסניף. אז מה עושים שבסניף הזה צוות של עתידים שלא עושים כאן שום דבר חוץ מלחשוב על תירוצים? לשוק כולם באים, חובה לא שואלים, תביאו חברים ומשפחה, הכל הולך לתרומה. כן, אנחנו עמיקה, מחזיקים פה את כולם, תתרמו לנו כספים, בואו לשוק פורים. ונצבע הכל הולך לתרומה. כן, אנחנו עמיקה, מחזיקים פה את כולם, תתרמו לנו כספים, בואו לשוק פורים. ונצבע כולם רק אמרו לי שאתם בכלל לא חברות, משחקות הדהנות אבל אחר כך הן בוחרות. רואה את הרשע רועדת, חשבתי הוא בן דוד, לא בא לשום טיול, כל יומיים טס לחו"ל, לאף כל היום רק בסניף ובסניף הזה חושב שהוא אני תנו לו להאמין בזה. זבולוני וברמן משחקות כדורסל מלא, מעדיפות הלוויות והלכה נכוס להן. תחת לשוטים אתם בכלל לא אשמים שקיבל אתם פשוט אבא שיפוצים, אם אין חוצה תנועה, מחריף הודעה, תפסיקי כבר לנזוף כי אין על מה, תקשיבי לי נשמה. כן, אנחנו עמיקה, מחזיקים פה את כולם, תתרמו לנו כספים, בואו לשוק פורים. במצווה סטופ, חצוצרות. זה קורה ביום חמישי, 26 לשני. אין מצב אתם לא באים, הולך להיות פה כיף חיים. חה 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 חיים, הייתם בטוחים אתם חניכים, קקה ורעים, יסקנים הם לא נכנסים. יש בשוק פורים כולם, בחסות שבט עמיקה, יהיה ממש מושלם, אנחנו שם, הולך להיות שווה. משחקים מטורפים, מעל הדרגנים, ומעל הבגזית כפיים. תקשיבו טוב, זה השוק של עמיקה, כל הסניף עכשיו כבר כאן, אז תבוא. תקשיבו טוב, זה הרגע להתרגש, השוק הכי שווה שיש, לא לפספס. הדס בליט המלכה. הדס המלכה. והדס המלכה. אין מצב, אתם לא באים, הולך להיות בואו לשוק פורים, יהיה מטורף!